לא מדבר. לא מדבר. ילד, אתה רוצה לריב? אתה רוצה לריב? נעשה את זה כמו גברים. יאללה. יאללה. איי! איי! כן? יואב? תגדלה! מגרות. דתי. המחיה! הפלת לי את הכיפה? כמה לקחת לרבי גוטה את הכיפה? שואלים על זה עכשיו. לא 1000 המלכות. רבי עקיבא. כן? כפייה דתית. שכם המקווה. לא, לא במקווה. כן? בטור עד גיל 60. זהו, נגמרתי. מגה.